הכירו את האפליקציה שתשנה את הדרך בה ילדים לומדים ומפתחים מודעות פונולוגית. תכנים מגוונים ועשירים הכוללים את כל רכיבי המודעות הפונולוגית והכל בחינם. עם בוט חכם שמלווה אתכם צעד אחר צעד, תמצאו בקלות את הפעילות שמתאימה בדיוק לילד שלכם, וגם תקבלו המלצות לפעילויות פונולוגיות בסביבה הביתית שלכם. האפליקציה צבעונית ומותאמת לילדים עם עולמות מיוחדים שיעוררו בהם עניין רב בלמידה. להורדת האפליקציה ולמידע נוסף, סרקו את הברקוד והתקינו את האפליקציה.